טוב, קיבלתי הודעה לא משמחת מהרעיון שהיה לי בסטארט-אפ, שהיא כותבת לי תודה רבה שהגעת ושמחתי מאוד להכיר ולהתרשם מהיכולות והניסיון המקצועי שלך. החלטנו כרגע להמשיך את התהליך עם מועמד אחר. בהצלחה ושוב תודה. לא יודעת מה להגיד על זה. יום שני בבוקר, השעה 8:30, אני הולכת ללשכת התעסוקה לראות אם אני חותמת או מדברת עם פקידה או גם וגם, וזהו. שיהיה לי יום טוב. אין לי כוח לחרטוש הזה, אבל זה מה יש כרגע. We'll make it the best. טוב, אני מרגישה עם עצמי פח, לחלוטין פח. לא עשיתי עם עצמי כלום היום. כל היום ישבתי, אכלתי, ישנתי, ראיתי טלוויזיה. לא עשיתי כלום. אז זהו, אז אני אצא להתאוורר עם אייקו, נכון, צ'וצ'ו? אנחנו נצא לראות מה קורה בחוץ. ונראה איך אני עושה עם היום הזה משהו. כל היום לא עשיתי פאקינג כלום עם עצמי. אז החלטתי להעיר את עצמי. אין לי כוח לשלוח קורות חיים, הכל נראה לי פשוט משעמם. כל מה שמתייגים אותי בזמן האחרון זה למשרות של מזכירה, מנהלת תפעול, מנהלת משרד, והכל דברים של אדמיניסטרציה ושיט, גם אם זה במקומות מעניינים. ולא בא לי לדמיין שאולי עוד שנה, שנתיים מישהו יראה אותי ויקלוט אותי ויקדם אותי, ולבזבז כל כך הרבה זמן ושעות. אתה צודק, לולי. לבזבז כל כך הרבה זמן ושעות מהחיים שלי, בשביל שאולי יצא מזה משהו בעתיד. אז אני לא בחשק לשלוח קורות חיים לשום מקום, כי הכל נראה לי פשוט משעמם ובזבוז של זמן יקר, ואני מתוסכלת, וגם לא בא לי להיות יותר בבית. חלום שלי לזכות בלוטו, לקנות כמה בתים, לנהל אותם. חלום שלי. אבל הסיכוי של זה הוא כאילו כמו לזכות בלוטו.
שמנגן בגיטרה, וזה מזכיר לי את התקופה שהייתי ילדה וגרנו במיתר, והיה לי מאחורי הבית כזה מקום שהייתי אוהבת ללכת אליו כל פעם שהייתי עצובה או כועסת או מתוסכלת או כל דבר כזה. מאחורי הגינה שלנו היה אפשר פשוט לקפוץ מהגדר וללכת כזה, הייתי קוראת לזה להרים, אבל זה בקושי גבעות, והייתי יושבת שם וכותבת שירים ושרה ובוכה וחושבת, וזה היה כאילו מעין מקום המפלט שלי שם. זה היה מאוד נחמד. זאת הבעיה. כאילו, עם כמה שאני בן אדם מתוכנן ומסודר ואחראי, לא תכננתי את החיים, לא תכננתי מה אני הולכת לעשות, מה הולך להיות. כאילו, חלמתי על המשחק, ואז העיפו אותי משני הבתי ספר למשחק, ומבחינתי זה היה עוד שלי לשנות מסלול, לחשב מסלול מחדש. וכאילו מאז רק כזה זרמתי עם הדברים שקורים. אני חושבת שכל החיים חיכיתי למישהו שיגלה אותי.